פרשתנו, פרשת שלח, עוסקת בחטא המרגלים וחטא המעפילים, מצוות שונות כמו הפרשת חלה, מקושש העצים וציצית. עם ישראל חונה כעת במדבר פרן, הסמוך לארץ המובטחת. לפני הכניסה לארץ, מעוניין העם לשלוח מרגלים, שיחקרו את האזור. הקדוש ברוך הוא מאשר, ומורה למשה, שלח לך אנשים ויתורו, כלומר יסיירו את ארץ כנען. למשימה נבחרים 12 אנשים חשובים ביותר, אחד מכל שבט. ביניהם יהושע בן נון משרת משה, משבט אפרים, וכלב בן יפונה, משבט יהודה. לפני ששולח אותם משה, הוא מדריך אותם. עליהם לראות את העמים בארץ, ולדווח האם הם חזקים או חלשים, מעטים או רבים, והארץ עצמה טובה לחקלאות או רעה, יש בה עצים? עוד מצווה עליה משה, קחו מפירות הארץ והראו לנו, שנתרשם מהפירות הטובים שמצמיחה ארץ ישראל. מרגלים טריים מסיירים בארץ במשך 40 יום. לקראת החזרה הם כורתים אשכול ענבים גדול, שנדרשו 2 ויש מפרשים 8 אנשים כדי לסחוב אותו, וגם רימון ותאנה. תחת סוגריים, הפירות. כפי שנראה בהמשך, כוונת המרגלים לא הייתה חיובית במיוחד. הם לא אהבו את הארץ. אם כן, מדוע הביאו פירות גדולים ומשובחים שלכאורה מראים שהארץ טובה? לפי פירוש אחד, הם רצו להראות שכשם שבארץ יש פירות גדולים ועצומים, כך יש בה אנשים גדולים ועצומים, ענקים, שיהיה קשה להילחם בהם. לפי מדרש אחר, רץ אליהם כלב, שלף את חרבו ואמר, קחו מפירות הארץ והראו לבני ישראל את טובה, אחרת אהרוג אתכם או שתהרגו אותי. המרגלים לא רצו להסתבך עם כלב, לכן נאלצו לקחת את הפירות. סוגריים. מרגלים חוזרים למחנה, ושם מדברים לעדת ישראל. באנו אל הארץ אשר שלחתנו, וגם זבת חלב ודבשי. הם מראים לעם את הפירות הגדולים שהביאו, אך לפתע הם משנים את טון דיבורם. 0. אין לנו סיכוי כלל לכבוש אותה, כיוון שהעם היושב בה חזק מאוד. הוא מבוצר בערים גדולות, וגם ענקים ראינו שם. לפתע משתיק כלב בן יפונה את העם. עלו נעלה, הוא מעודד, נכבוש את הארץ, אנו יכולים לעשות זאת. אך המרגלים האחרים ממשיכים להפחיד את העם, ומצליחים. העם בוחר ומתלונן למשה ואהרון שמוטב היה למות כבר באופן טבעי על פני להיהרג במלחמה בעמי הארץ. דיבורים נשמעים על רצון לחזור למצרים, ומשה ואהרון נופלים על פניהם בצער. יהושע בן נון וכלב בן יפונה קורעים את בגדיהם ומנסים לשכנע את העם שברצון השם אפשר לכבוש את הארץ בקלות, אך העם מתרגז ורוצה לרגום אותם באבנים, חס וחלילה. כבוד השם מתגלה. הקדוש ברוך הוא מאיים להרוג את כל העם ולהשאיר רק את משה. אך לאחר שמשה מתפלל, השם מוכן לסלוח, אך לא לגמרי. הוא נשבע שמלבד יהושע וכלב, העם לא יזכה להיכנס לארץ במשך 40 שנה, כנגד 40 הימים שבהם רגלו המרגלים, ילך העם במדבר. במשך הזמן הוא ימות, וילדיו הם שיכנסו לארץ. המרגלים עצמם מתים במגפה. משה מודיע את הדברים לבני ישראל, והם מתאבלים. בבוקר קם חלק מהעם ורוצה לעלות דרך ההר ולהיכנס לארץ בכל זאת. משה מזהיר אותם שהשם לא איתם, כיוון שהם עוברים על רצונו. אך הם עולים שם ונהרגים על ידי העמלקים והכנענים. חטא זה נקרא חטא המעפילים, כיוון שהחוטאים העפילו, עלו לראש ההר בניגוד להוראת השם. בנוסף, בפרשה אנו מצווים על מספר מצוות. הפרשת חלה. בזמן לישת עיסה, יש להוציא ממנה חתיכה קטנה ולתת אותה לכהן. חטאת עבודה זרה בשגגה. קורבנות אותם מקריבים בית דין שפסק בטעות שמותר לעשות מעשה של עבודה זרה. ואדם פרטי שעבד עבודה זרה בטעות. מקושש העצים. העם תופס אדם שליקט ענפים בשבת, דבר שאסור לעשות, והקדוש ברוך הוא מורה שעונשו הוא רגימה באבנים. מצווה האחרונה, ציצית.
אנו מצווים לקשור מפינות הבגד ציצית, שתזכיר לנו את מצוות השם ותשמור אותנו מעבירות. למען נזכור שהשם הוציא אותנו מארץ מצרים, הוא אלוקינו. שבת שלום.